אבל אנחנו הולכים כמה שנים אחורה, לגיל 2. זה גיל שבו רוב הפעוטות כבר מתחילים לפתח טעם עצמאי, לא פותחים את הפה מול כל כפית, אפילו אם עושים להם האווירון. וזה גם השלב שבו צריך להתחיל בבית חינוך לתזונה נכונה. אז איתנו נירה פלדמן, דיאטנית קלינית לילדים, שגם חיברה את הספר סודות מהצלחת. גיל 2? לדבר איתם על תזונה נכונה? לא לדבר. לעשות. לעשות, כן. איך עושים את זה? איך עושים את זה? קודם כל זה בא מההורים, והסמכות ההורית, מה שמדברים בכל המישורים, אז גם סמכות הורית, גם בתחום של אכילה. איך הם ידעו מה טוב ומה לא טוב בעולם הזה? רק דרכנו. אז מה זה דרכנו? איפה הסמכות פה באה לידי ביטוי? הסמכות באה, להורים יש שני תפקידים. בעצם הם בוחרים את איכות המזון, את סוג המזון ואת זמני הארוחות. ומתחשבים בהעדפות הטעם הטבעיות של הילדים. ילדים נולדים עם העדפות טעם, הם לא מתפתחים מהעדפות טעם. וחשוב שההורים יראו את העדפת הטעם משהו שאפשר, כדאי ורצוי להתחשב בו. מצד שני אנחנו רואים שבאמת לכל ילד יש חוש הטעם שלו. אנחנו לא יכולים, יש גבול לכמה שאנחנו יכולים להתערב. יש ילדים שיאהבו שועית ירוקה ויש כאלה שלא יאהבו שועית ירוקה, גם אם אני אעמוד על הראש. מה עושים עם כזה דבר? אני באמת יכולה לשכנע כל ילד לאכול שועית ירוקה? לא. לא, יש ילדים שלא אוהבים שועית ירוקה, בדיוק כמו שיש מבוגרים שלא אוהבים שועית ירוקה. וזה לא משהו, זה לא טעות של ההורים. אפשר לראות את זה, זה יכול להשתנות. אבל גיל 2 עד גיל 6 הוא מאופיין בקיבעון סביב מאכלים, ואנחנו רואים שם את העדפות הטעם הברורות של הילדים. יש איזשהו חלון הזדמנויות בסביבות גיל 6 ובגיל התבגרות. ואז אנחנו נכנסים לתמונה. מה כן חשוב שיהיה בתפריט של ילד? אנחנו צריכים לדאוג שכשאנחנו מגישים את הארוחה, שהיא מכילה את כל רכיבי התזונה החיוניים, שיש שם חלבונים שחשובים לגדילה, יש שם פחמימות שעוזרים לכוח, ויש שם ויטמינים ומינרלים. זאת אומרת, הורה לא יכול לקבל, אין לו פטור מלהכין ארוחת ערב בלי ירק. זאת אומרת, ההורה חייב להגיש את הירק. הוא חייב. אם הוא מגיש סלט לילד שיודע שהוא לא אוהב סלט, אז הוא מבחינתי לא הכין ארוחת ערב. ונניח הוא הכין סלט, ככה הלעלתי בספר, ואחד הדברים שהפתיעו, אמרת לי, אל דברו עם סימני שאלה. זה לא אתה רוצה סלט, אלא קח סלט. לא, זה... לא לדבר בסימני שאלה, הרבה פעמים שואלים את הילד, האם להגיש ארוחת ערב? האם להכין סלט ואז כשאני אכין את הסלט אתה תאכל? אז הכוונה היא להגיד לו, הנה יש פה עגבניה נהדרת שיש בה ויטמין, יש שם לייקופן שחשוב לבריאות, או ויטמין C, או... זאת אומרת, ללמד את הילדים על הבריאות, אפשר לעשות את זה. כלומר, לא לשאול, אתה בא לשולחן, אלא להגיד עכשיו יושבים? בדיוק, עכשיו יושבים לאכול. איך את מתייחסת לממתקים? ממתקים הם חלק מהמזון הזמין לנו, וגם את הילדים ללמד לגבי הממתק, כמה מותר ממתק, מהי שעת הממתק, איזה סוג ממתקים הם בריאים, איזה לא. אני רוצה לשאול את דעתך בנוגע להחבאת אוכל בתוך הקציצות. יש לי מאוד נטייה לרסק כל דבר בשביל לדחוף לילד קישור, תפוח אדמה, גזר, מה דעתך על זה? כי מצד אחד זה נותן ויטמינים, מצד שני... תראה, לשלב את הירקות בתוך מזונות שהילד אוהב אותם זה מצוין. לא עם הכותרת שמחביאים, אלא בעצם יצרנו איזשהו מזון שהוא מתאים לילד שלנו, והוא אוהב את זה וזה טעים, וזה סמוי ולא גלוי. זאת אומרת, אין מה להתעקש על הילד על עגבניה גלויה. אם הוא אוהב רסק עגבניות, אז שזה יהיה רסק עגבניות, לא חייבים דווקא... אבל אם הוא אומר שזה טעים, אפשר להגיד לו? יש בזה גזר? מותר. שהוא ידע שבאמת הוא הרגע נחשף לגזר והיה לו טעים? לא, מותר להגיד, תלוי באיזה... נגיד אם בגיל 2 לא ניידע אותו שיש שם גזר, זה בסדר. אוקיי, בוא נדבר על המודל המשפחתי, ישיבה סביב השולחן, את יודעת, אנחנו חיים בדור האייפונים, אנחנו אומרים לילדים לכבד את הארוחה, ואז מגיע צלצול לטלפון ואנחנו עונים. מדברת גם על זה בספר? על האווירה סביב השולחן? ארוחה משפחתית, פעם ביום, כל בני הבית חייבים להתכנס לארוחה משפחתית. יש משפחות שמתאים להם לעשות את זה ב7 בבוקר. 7 בבוקר גם שעה טובה. משפחה שזה מתאים להם אחרי הצהריים יכול להיות גם ארוחת ערב. אבל ההחלטה שכל בני הבית מתכנסים לארוחה הזאת, החלטה הורית, וליצור אווירה נעימה וכיף בזמן הארוחה. זאת אומרת, לזכור שזה לא שעת חינוך. זאת אומרת, הרבה פעמים אומרים, איזה יופי, התכנסנו, אז איך היה... זאת אומרת, לא לדבר על כמה חשוב לאכול בזמן הארוחה, זה פחות חשוב, אלא בדיוק. לעשות כיף, שיהיה לנו כיף בארוחה, שנהנה, שנשמע את החוויות של הילדים מהבית ספר, נספר את החוויות.
מירה פלדמן. תודה.